כשמשה ואהרון ביקשו בהתחלה מפרעה לשחרר את ישראל, הוא הגיב ככה: שאני אשחרר את בני ישראל? מי השם אשר אשמע בקולו? ואחר כך, לפני המכה האחרונה, השם מצווה את ישראל, ולקחתם אגודת אזוב וטבלתם בדם הקורבן, והגעתם אל המשקוף ואל שתי המזוזות, בצד אחד ובצד שני. והמשחית במכת בכורות לא יפגע בבתים האלה, בתי היהודים. ואז בחצי הלילה הגיעה מכת בכורות. 3, 2, 1. ויקום פרעה לילה, הוא וכל עבדיו וכל מצרים, ותהי צעקה גדולה במצרים, כי אין בית אשר אין שם מת. לכן בסוף פרעה מגיב אחרת. משה, אהרון, קומו, צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בני ישראל, הולכו, עבדו את השם כדברכם, גם צומכם, גם בקרכם, לכו, כאשר דיברתם ולכו, וברכתם גם אותי. האתגר לשבת, כמו פרעה שאמר בהתחלה מי השם אשר אשמע בקולו, ובסוף אמר לכו עבדו את השם, כך גם אנחנו נתחזק השבת באמונה, כדי שלא רק נצא ממצרים, אלא גם שמצרים והמחשבות הרעות יצאו מתוכנו, ובעיקר כדי שנזכה לעבוד את השם.